מאז שלמדתי איך להשתמש בשתי הידיים שלי לצורך רפואה והקלה על מכאובים, על דברים, אפילו על שינה. אני שיפרתי את היכולת להירדם, דבר שסבלתי ממנו תקופה מאוד ממושכת, וזה מדהים לראות עד כמה זה אפקטיבי ומהיר. אני משתמשת ברייקי כאשר יש לילדים שלי מכאובים של כאבי גדילה ברגליים, או כאבי בטן, או אפילו סתם כאב גרון. ומיד איך שאני שמה את הידיים, זה לא לוקח יותר מדי זמן, הם מתחילים להרגיש את ההקלה, ואפילו נרדמים. פשוט קרה לי מקרה מדהים, לפני שבועיים חזרתי מחברה, סבלתי עם כאב ראש, מיגרנה שידעתי שהיא הולכת להיות עכשיו אצלי לפחות 24 שעות אם לא יותר, שבמקרה כזה אני לוקחת כל 4 שעות 2 כדורים. החלטתי שאני פשוט עושה ניסוי, אני לקחתי כדור אחד, נכנסתי למיטה, שמתי ידיים על הראש, החלטתי שאני מרגיעה את עצמי, נרדמתי עם הידיים על הראש, וכשקמתי, תוך כדי שינה הרגשתי שהכאב עבר, וכשקמתי לא היה לי כאב ראש בכלל, בחיים זה לא קרה לי. כשאני הולכת לישון עם כאבי ראש, וכשהמיגרנה מתחילה, זה קורה, לוקח כמעט 48 שעות עד שזה עובר. וזה פשוט עבר לי תוך 5-10 דקות, וזהו. ומאז כמעט ואין לי כאבי ראש, עברו כבר שבועיים, אין לי כאבי ראש. היה לי פעם אחת כאב קל, שוב פעם עשיתי לעצמי רייקי וזה פשוט עבר. בשבילי זה היה סוג של נס, שאני לא צריכה לקחת כדור. עשיתי רייקי לבן שלי שהוא הרגיש לא טוב, וכבר מהיום הראשון הצלחתי. זה פשוט, לא הייתי בטוחה שכשאני אעבור את הסדנה הזאת אני אוכל באמת להעביר את האנרגיה הזאת לאנשים סביבי ולעצמי. וכן, זה עובד. כשהוא היה קטן והיה לו לילות לא שקטים, אז הייתי מיישמת את זה, שיניים, עוזר, חבל על הזמן. ואחרי לילה לא שקט שבעלי ניסה להרדים אותו, אני לקחתי אותו לידי, כמו שחלי אומרת, לשים את היד קצת פה, אפילו תוך כדי שינה, והילד שלי נחר. וזה היה פשוט תענוג לשמוע אותו נוחר, אחרי שהוא כל הזמן רק בכה וכיתר והיה לו רגוע. פשוט תענוג. אני מיישמת את השינוי הזה בעצם גם אצל הבת שלי, ואנחנו שמות ידיים על הרגל שלה שכואבת, או על הבטן שכואבת, או על הראש, וגם לה אני מתעקשת לא לתת לה שום דבר שהוא משכך כאבים, כמו נורופן שבדרך כלל היא הייתה לוקחת, וזה פשוט עובר. לראות ילד סובל זה הדבר הכי נורא שיכול להיות, ואם אפשר בעזרת שתי ידיים, שזה משהו שהולך איתי לכל מקום, לעזור מיד לבן אדם, אני עושה את זה ממש ממש בשמחה. לילה אחד שהבן שלי הגדול הרגיש שכואבות לאוזניים, קמתי באמצע הלילה, התיישבתי ככה מסביבו, ואז באמת עשיתי לו רייקי תוך כדי שאני נרדמתי, כאילו זה היה אמצע הלילה בכל זאת, אז נרדמתי ואחרי זמן מה, אני משערת שזה היה משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, הבן שלי העיר אותי ואמר לי, אמא, את עדיין כאן? כבר לא כואבות לי האוזניים. ולמחרת חיכיתי לשמוע אם הוא יגיד שכואבות לו האוזניים או יתלונן על משהו, וכלום, הוא לא יתלונן, הלך ללימודים רגיל וזה עבר ואפילו לא הזכרתי את זה. אז באמצע כלום, בטבע, הבן שלי, שבדרך כלל הוא תאילן רציני ולא מתבכיין, בא ואמר, אמא, כואבת לי הבטן, ממש התפתל עם כאבי ראש, עם בחילות, עם כאב בטן, באמצע השטח, אין לי מה לעשות. נשמנו עמוק, שאלתי אותו אם הוא מוכן שאני אעשה לו רייקי, ובמשך כמה דקות שכבנו לנו בצד, ככה עם רוח העצים והזרימה בסביבנו, ועשיתי לו רייקי. יש לי את הידיים איתי, בכל מקום. ואחרי ההירגעות הזאת, יכולנו להמשיך בטיול. אז יש לי את הכלים לעזור לא רק לעצמי, אלא גם לילדים שלי, למי שמסביבי. אז זכיתי. יש שינוי מאוד גדול. אני כמעט ולא לוקחת אופטלגין, שזה מאוד נדיר. יש לי 2 ידיים. לכל אחד מאיתנו יש 2 ידיים.
כל מה שצריך זה את השתי ידיים האלה. לא צריך כימיקלים, לא צריך תרופות, לא צריך לרוץ לרופא. והעלות של זה היא עלות מאוד מאוד, לדעתי, נמוכה ביחס לכל התרופות שאנחנו קונים במהלך כל החיים שלנו, שזה הון תועפות. ופה זה באמת לשלם פעם אחת על סדנה, ויש לנו תרופה לכל החיים, תרופה שכבר לא עולה לנו, ואפשר להשתמש בה בכל מקום ובכל שעה, ומי שאתם רוצים, זה מתאים לכולם. אז אני הרווחתי, אני קיבלתי מתנה, ואני שמחה שנתתי מתנה לעצמי ולכל המשפחה שלי. ואם כבר אתם הולכים ללמוד, אז תלכו ללמוד אצל חלי. ולמה אצל חלי? קודם כל, היא מדהימה. אישה עם לב ענק ורצון לתת מכל הלב. משהו באינטימיות הוא מאוד מאוד מחבק ומאוד מאוד אוהב, ואני חושבת שמי שבא לסדנה של חלי מקבל מתנה מאוד גדולה לחיים שלו. אם ללמוד רייקי, אז רק אצל חלי. היא כל כך נעימה ומקסימה ומכילה, והאנרגיות, זה לא לתאר. כבר הציעו לי ללמוד רייקי, אבל אל חלי התחברתי, ואני חושבת שזה המקום הנכון. האווירה הייתה אווירה מדהימה, וכל אחד קיבל ממש יחס אישי, וזאת הייתה חוויה שלא רציתי שהיא תיגמר. אני מעדיפה שהדייג שייתנו לי חכה ולא את הדגים. ואני חושבת שללכת ולהשקיע בעצמי ובמשפחה שלי, בסובבים אותי, וללמוד רייקי, זה היה דבר מופלא ביותר, מעבר לחוויה האישית שעברתי בסדנה דווקא אצלך, חלי.